שלום, כאן נחום קרמלי. לפני 34 שנה הקמתי את המשרד. הצבנו לנגד עינינו את המילה שהפכה עם הזמן לקלישאה, שירות. בשנת 88 הזדמן לנו להיות מראשוני העוסקים בביטוח בריאות במדינת ישראל. ענף זה הינו ענף עתיר שירות. ומכתבי התודה באלבומים שלנו מוכיחים שכנראה אנחנו עושים את זה נכון. כסוכנים העובדים עם רוב חברות הביטוח, מתאפשר לנו להיות מפונקים עבור לקוחותינו ולבחור להם את המוצר הטוב ביותר ובמחיר הטוב ביותר. ברצוני לציין שני מוצרים. האחד שהתחברנו אליו רק לאחרונה, לפני כחודש, הוא מוצר האטרקטיבי ביותר היום בענף ביטוח המשכנתאות. בבדיקה שערכנו מצאנו שהמחיר הינו הנמוך ביותר, ובמקרה הזה, מאחר והמוצר אינו שונה מחברת ביטוח אחת לשנייה, המשמעות היא כסף. אנחנו קונים ביטוח משכנתה בכיסוי זהה ובמחיר נמוך ביותר. מוצר שני כבר הוזכר כאן, אך קיבלתי איזון חוזר מלקוחותיי שחושבים שלא ציינתי מספיק בחומרה את חשיבותו. עם העלייה בתוחלת החיים, כמות הסיעודי עולה משמעותית, ואחד מכל 3 אנשים מעל גיל 65 יהפוך להיות סיעודי. זו לא נבואת זעם, זו לא נבואת איוב, זו המציאות. כך שאם אנחנו מתכננים כספי פנסיה ועזרה לילדים, צריך לקחת בחשבון להגן על הצבירות שלנו ולא לגמור אותן על הוצאות סיעוד. את העניין הזה למדתי לצערי על בשרי לאחרונה, מאחר ואמי הייתה בשנים האחרונות סיעודית ולפני כחודש נפטרה. בגלל כמות הסיעודים ההולכת וגדלה, חברות הביטוח נאלצות להעלות המחירים, ואפילו 3 חברות ביטוח גדולות מאוד בארצות הברית חדלו למכור ביטוח סיעודי. אי לכך אנחנו עורכים כל הזמן בדיקות בחיפוש אחר הדיל הטוב ביותר עבור לקוחותינו. לסיכום, כאמור, טוב, בריא וצעיר, מאשר זקן וחולה. אני רוצה לאחל לכם חג שמח, בריאות, ונשמח לעמוד לשירותכם, לבנות תוכנית כזאת או אחרת, בהתאם ליכולת ובהתאם לצורך. 03-752-8822 לשירותכם.